שלום לכם, באים לעוד פרק של באופן אור דוד, ואנחנו בפרלמנטום. ועכשיו אתם תשאלו את עצמכם, למה המיינקראפט שלך נראה כל כך כל כך יפה פתאום, וכל כך סקסי. אז זה כן עם שיידרס עכשיו, וגם עם טקסטור פאק הפייטפול, שזה פשוט הופך את מיינקראפט הרגיל ליותר מפורט כזה, בוא נקרא לזה. זה פשוט טקסטורה, במקום להיות, אני חושב שהמיינקראפט הרגיל הוא 16 על 16 פיקסלס, אז זה 64 על 64, או כן, 64 אני חושב שזה. אפשר לספור אותם, כמה פיקסלים יש פה, אבל אני לא עוד כדי כך משוגע. בקיצור, כן, נראה הרבה יותר יפה ככה. אני לא הולך לשחק תמיד ככה, כי אני כבר רגיל למיינקראפט הרגיל, וזה גם ככה, אתם תסתכלו על כמה FPS אני, על 68. 36 פתאום ירד, 40. בעיקרון זה הולך כזה בין 40 ל-60, בין 40 ל-70 יותר נכון. ובמיינקראפט הרגיל יש לי, אני יכול להגיע שם לאיזה 600 FPS. אז אני לא הולך לשחק ככה כל הזמן, אבל פרק אחד ככה, זה יותר פרק עדכונים כזה. אני יכול לצלם עם שיידר סתם, שתראו, שתתעשמו קצת מהעיר הזאת, מהעיר היפה הזאת עם שיידר. תראו איזה יופי השמיים. אז בואו נתחיל מהדבר הראשון, שזה הצעת חוק חדשה שיצא בערוץ של הפרלמנטום. אם אתם לא נתתם סאב לפרלמנטום, לערוץ שלנו, אנחנו מעלים לשם כל מיני עדכונים. יש שם גם מדריך איך להתחבר לטימספיק, למי שרוצה לדעת. והכי חשוב שאנחנו מעלים לשם זה הצעת חוק שלנו. אנחנו פשוט פה למעלה, בא לפה מי שרוצה להציע את החוק, עומד פה ומצטלם, מציע את החוק, כדי שכולם יוכלו לראות את זה אחרי זה ולהצביע פה למטה, פה או בצד השני. אז ככה, טוב, שים את ה... זה ראינו כבר עם ההצעה של ריפלקס להרוס את הקייפון, שדרך אגב הוא ניצח, הרוב היו בעד. הנייר שלך כדי להצביע בעד, והנייר שלך כאן כדי להצביע נגד, כמו פעם קודמת. אני אשים את הקישור להצעת חוק על המסך עכשיו, פשוט תלחצו על זה. ואם ראיתם את זה, אז בואו נמשיך. הרוב פה בעד כבר, אתם רואים? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. ואנחנו כרגע משהו כמו 19 או 18 בפרלמנטום, ככה שהרוב כבר בעד, זאת אומרת שאפשר להתחיל לבנות. אני פשוט צריך עוד לראות איך נעשה את הקט עם החוות, כדי שלא כולם יעשו פה חוות כמו משוגעים, ובסוף לא יהיה מה לעשות בשרת. אז הכל יעבור אצלי, אני שר שר החוות האוטומטיות בשרת. כל מי שרוצה לבנות חווה צריך לפנות אליי, ואני אתן לכל אחד לבנות פשוט חווה אחד מכל סוג, כדי, אמרתי, לא, שזה לא יהיה אופי מדי. עכשיו, עוד משהו שעשינו, יש פה עוד בתים שלא ראיתם, אני חושב, כן, את הבתים האלה פה לא ראיתם, הצטרפו אלינו, אתם רואים אותם פה בסקורדבורד בצד ימין, נראה לי, כן, הנה, דפיד דה קוקי הצטרף אלינו, הוא היה בפרק הקודם, פשוט לא אמרתי את זה, גם פרוגי הצטרף, ויש עוד כמה, אני לא זוכר את כולם, צירפנו הרבה, יותר יוטוברים, כי אנחנו מכירים אותם כבר. אני מנסה ליצור קשר עם מישהו שהוא לא יוטובר, שגם שלח טופס בקשה. אמרתי לכם, אנחנו עדיין בודקים, פשוט קשה לתפוס אותו בסקייפ, אז אם זה אתה, פשוט נראה לי קוראים לו אריאל, אז אם אריאל אתה רואה את זה, פשוט תתחבר כבר לסקייפ, אני מנסה ליצור איתך קשר כבר המון זמן ואתה לא מתחבר. זה מאוד מעצבן. בקיצור, זה הבית של אחד, אני חושב, מישל בנה את זה, אם אני לא טועה, זה בית די סבבה, די יפה. מאוד בולט ליין כזה כשהולכים ברחוב. וואו, איזה אור זה עושה. השיידרס, זה הכל בהיר מדי. בוא נלך לצל כזה. הבית הזה, אני חושב שזה של אנג'ל, והבית הזה פה הוא של פרוגי, אם אני לא טועה. ויש שם את הבית של דפי. דפי דה קקה. דה קוקי, סליחה. והדבר הזה שנמצא פה מלא זמן, אף אחד לא עושה עם זה כלום, אני נראה לי ארוס את זה פשוט. נעשה איזה חוק כזה, שאם יש מבנה לא בשימוש ככה הרבה זמן, אולי זה הצעת חוק הבא שלי. אם יש מבנה שהרבה זמן לא בשימוש, אז פשוט נוכל להרוס אותו, כי אף אחד לא משתמש בזה, זה פשוט התחיל בתור משהו של חידו ושוהם נראה לי. הם התחילו לבנות, הכל טוב ויפה, יש פה תאיבה. מה זה? טוב,
ולא השתמשו בזה הרבה זמן. הבית של תומר, אתם כבר מכירים, בוא נוכל לגזרים. אין לי כלום דרך אגב. לימדתי, אני חושב, בנדר, באתי את כל הדברים. איזה 3 פעמים. כל פעם הביאו לי, מישהו הביא לי. ועל הדרך הסקתי גם דיימונדס וזה, ובאתי את הכל. אלו, את הדברים לא הבאתי, קודם הבאתי בנדר, ואחרי זה בלווה, ואחרי זה איזה מישהו הרג, מפלצת הרגע אותי, אני לא זוכר. כל הזמן הבאתי את הדברים עכשיו. אתם יודעים, דפיט דה קוקי. עכשיו יש פה, אתם רואים איזה יופי המים עם השיידר, זה פשוט יפה. באמת יפה. יש קצת באגים, אתם רואים, אני, עם הצללים, אתם רואים איך זה משתגע. במיוחד עם ההר הזה פה, כשהשמש מאחורי ההר, אז זה עושה קצת באגים על העיר כזה של תאורה. אבל, אבל זה יפה, זה יפה. איזה שירותים. טוב, זה אני לא רוצה לעשות יותר מדי ספוילר, זה איזה חווה שהוא בונה, משהו לעוגיות. וסטינגר רוצה לתבוע אותו, זה אולי תראו את זה בערוץ של הפרלמנטום, אנחנו נעלה שם את, את המשפטים שנעשה בבית משפט שאני הולך להראות עכשיו. ועל הדרך אני אראה עוד משהו שיש לנו חדש. למי שלא יודע, יש קישור תרומה לפרלמנטום, למי שרוצה לתרום לנו, כי אנחנו משלמים על אחסון טימספיק ואיזה מערכת, משהו לסאב סרבר שאנחנו רוצים. הנה זה פה. אז יש כבר אנשים שתרמו. ועכשיו, מי שתורם, אוקיי, אנחנו נשים פה. מי שתורם, אני חושב זה היה מעל 10 שקל. הלו. הלו, ה-12 שתרמו הכי הרבה. כרגע, לא מבין, תתרמו שקל, אתם תהיו פה, בעיקרון, כי אין אף אחד אחר שתרם, אבל איך שזה יעלה, פשוט נתחיל לשים פה את ה-12 שתרמו הכי הרבה. אתם יש לכם פה את רן אשכנזי, שתרם 10 שקל, תודה לך רן. וזאת, זה בסדר, זה זהו, זה לוח התרומות שלנו. אם אתם רוצים להרוויח את מיקומכם פה, פשוט תתרמו. זה יהיה למטרה טובה, זה לא הולך לכיס שלנו או משהו, זה הולך הכל לקהילה שאנחנו מנסים פה לבנות. בעיקר לסאב סרבר, אנחנו צריכים עכשיו כסף בשביל זה. טוב, זה מספרה של, של איך קוראים, של ניתאי אני חושב? אמרו לי גם דוקטור בובי, אני חושב שזה רק של ניתאי. אתם רואים, יש לכם פה כיסאות, יש פה את הכיורים כאלה. פה אתה עומד כזה, אתה שם את הראש אחורה כזה, ושוטפים לך את השיער עם מים. ברמת העיקרון. טוב, פה זה מספרה עצמה, נראה לי. יש פה יציאה ל... אופס, יציאה אחורית כזה. פה, כשמתמלא פה הפח זבל בשיער, אז פשוט דורקים את הכל פה החוצה וזהו. עושים פה איזה חור כזה. אני סתם אומר, כן, אני לא יודע. לא יודע איך זה הולך להתנהל פה. מהסיבה פשוטה שאין אין תספורות ממיינקראפט, אבל רולפליי חברים, רולפליי, זה כל הקטע. רולפליי למי שלא יודע, זה... הסברתי את זה אני חושב. או שלא הסברתי. לא משנה, תחפשו רולפליי בגוגל. טוב, פה זה ראינו, מה רציתי להראות? היה עוד זמן? הבית משפט, כן, נכון. הבית משפט זה פה. זה חידו בנה. אני לא הכי מת על העיצוב, אבל זה עובד, זה בית משפט, מה הוא עושה פה? אתם רואים, זה באג שיש עם הארמור בכללי עם כל מיני, כל מיני מה שעשוי מאיירון, הוא רוצה קרב, הוא רק עליי סנובולס, כל מה ש... הלו, לא פריע לי, אני רוצה להראות. בעיקרון כל מה ש... מאיירון, כשהוא ליד טורץ' כזה, הוא מתחיל להשתגע, לפעמים. זה אולי בדיימונד, זה לא? לא יודע. הלו, תנו לי להיכנס. מרביץ לו. טוב, זה בית משפט, הם עושים שיפוצים, אוקיי, אני אצא מפה. קודם היה פה דברים וזה, אני לא יודע מה הם עושים. מרביץ לו, אני חושב שהוא. מרביץ לי. טוב, הלו, די. פה, לא יודע מה בונים פה, אני לא יודע מי בונה את זה. לא יודע מה זה, מישהו בונה פה משהו. אני יודע שתומר בונה חנות גם מקלי ככה. אני חושב שזה חנות של דפי, יכול להיות. איזה יופי המים, איזה יופי, הסתכלו. השתקפות של הזה, של הטורץ'. מה עוד אני יכול להראות שלא הראינו. רציתי לעשות יותר סרטון קצר כזה, לעדכן אתכם מה הולך. כי השרת היה קצת סגור למשך כמה זמן, ולא אכלתי לצלם. אני חושב שזהו, שאין עוד דברים להראות.
יש לי כמה קטעים של פרנקים שעשינו, אולי נוסיף את זה בסוף הסרטון. אם לא נסיים את הפרק, אני רק... אני יודע מה. כי את הכביש שהיה שם, המשכנו אותו. אני רוצה להראות לכם, אני פשוט אלך לשם עכשיו ככה, בצ'יק צ'ק. אוקיי, אנחנו פה ליד המלון, ויש פה מלא מפלצות, כי אין פה כמעט תאורה. צריך להוסיף עוד כאלה, למרות שזה לא מהיר עד הסוף. אבל זה נראה טוב כזה. בכל מקרה, המשכנו את הכביש לשם. אני בבוביז, בעיקר בוביז, שון. הוא המשיך את זה מלא, אני כאילו המשכתי איתו ככה איזה חצי דרך, ואז הוא המשיך לבד. צריך פה למטה כזה לעשות כמו שעשיתי שם, שלא יהיה פשוט דק כזה, תכף תראו. פה זה אמור להיות גשר כזה, אוקיי? זה עובר כזה מעל הנהר. זה ממשיך, ממשיך, זה... עשינו מלא כזה, אפשר להוסיף פה המון דברים, תחנות דלק, כל מיני שטויות כאלה, כדי שיראה ממש יפה. המים, איזה יופי המים. הירח, סוג של משתקף. בקיצור, המשיך את זה המון, תסתכלו. ואחרי זה נגמר שם, אחרי זה מערה גם. אבל זה יצא יפה, זה באמת... עוד השקיע פה המון. נמשיך עד הסוף, אין עוד הרבה. יש פה שם את המערה. אני יודע שהציעו לעשות מכוניות פה, אבל אנחנו לא עושים פה, לא משחקים פה עם מודים. בעיקרון אנחנו פה רק... רק ונילה. משחקים ונילה רגיל, ויש... בנוסף יש את הפרלמודום, שהוא נפתח, כן, הרבה שואלים, אבל הוא נפתח. פשוט... אני לא שם, לא נכנסתי עדיין, כי עד עכשיו לא היה לי מחשב מספיק חזק, עכשיו שיש לי מחשב חדש. אני כנראה אכנס ואצלם גם שם. אבל כן, הוא נפתח מזמן כבר, הרבה אנשים פשוט לא מצלמים שם כמעט, אבל הוא בטוח. הנה פה זה נגמר, אתם רואים, יש פה מנהרות כאלה מתחת דר, זה ממש יפה יצא לו. וזהו, אני חושב שנסיים את הפרק, אני אעשה פשוט, זה פרק עדכון כזה יותר, שתראו מה הולך עם השרת. חשוב, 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 תיתנו סאב. סאבסקרייב, תירשמו לערוץ של הפרלמנטום, הוא יהיה בדסקריפשן. כי שם אנחנו מעלים את כל העדכונים על השרת, כל מיני סרטונים מעניינים, כמו שאמרתי, בית משפט, הבית משפט, המשפטים שנעשה פה, ההצעות חוק שאנחנו עושים, הכל יעלה לשם. לערוץ שלי יותר יעלה, פשוט אני בונה או דברים כאלה. אז הסיפור כאילו שהולך מהפרלמנטום עצמו, כל הקטע של הרולפליי, יותר יעלה לערוץ הזה, אז כדאי לכם להירשם. וזהו, יאללה, מקווה שנהנתם, תנו להעיד, גולים אתם רוצים, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר, תעשו גם פולו בטוויטר לפרלמנטום, יש לו גם טוויטר, גם פייסבוק, יש לו גם טוויץ' עכשיו שנפתח, אז אם אתם רוצים לעשות לו, איך קורא לזה? אם אתם רוצים לעשות פולו בטוויץ' לפרלמנטום, אנחנו נעשה גם שם לייבים על הפרלמנטום בלבד, אתם יכולים, וזהו, יאללה, מקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.